אז ערב טוב, מדברים הערב על חשיפת סוכן שהופעל בימ"ר ירושלים במשך חודשים ארוכים, בעיקר בתחום הסמים, גם בתחום האמל"ח. נעצרו כבר מספר חשודים, והיום בלילה אנחנו נכנסים לעוד מספר מעצרים במקביל, גם בירושלים, במזרח העיר, גם במערב העיר וגם מחוץ לירושלים, מצפון ועד דרום. כולם נכנסים במקביל. שורטה, יפתח Gracias.